פיירו סנצ'ז, מנהל מסעדת בחה קנטינה במרינה דל ריי, קליפורניה, מודאג. בתחילת השבוע הכריזה ארצות הברית על עצירת יבוא האבוקדו ממקסיקו, ובשביל המסעדה שלו, שקיימת כבר 35 שנה, זו מכה רצינית. Realistically, we have enough for about 2 to 3 days until we start seeing our pricing kind of change. So it's super concerning. The fact of the matter that there's now another thing that's going to affect us is just non-stop. סנצ'ז לא לבד. אבוקדו הוא אחד המצרכים המבוקשים במסעדות בארצות הברית בשנים האחרונות, ובמיוחד בחוף המערבי. בתחילת השבוע החליט משרד החקלאות האמריקני על עצירת היבוא ממקסיקו, אחרי כמה תקריות שבהן קיבלו פקחים אמריקנים במקסיקו איומים טלפונים על חייהם מגורם אלמוני. This is a role of a lifetime for you. So let's do this. Add to Andy Richter. I wonder if they'll let me keep this fresh plate. Avocados from Mexico. ההודעה על עצירת היבוא הגיעה בזמן סמלי למגדלי האבוקדו ובמיוחד לצרכנים. ערב הסופרבול האמריקני. הערב שבו צורכים האמריקנים יותר מ-1,600 טונות של גואקמולי. כ-80% מהאבוקדו המיובא שצורכים האמריקנים מגיע ממדינת מיצ'ואקן במקסיקו, היחידה שמורשת לייצא לארצות הברית. שם בטוחים שההחלטה הזאת נגועה במניעים פוליטיים. Hay competencia. No quisieran que el aguacate mexicano, ¿no? entrara a Estados Unidos o predominara por su calidad. אבל מי שסובל באמת הוא לא צרכן הבוריטו האמריקני, אלא דווקא מגדל המטע המקסיקני שנמצא בין הפטיש לסדן. רבים מהם נקלעים לקו האש של קרטלי הסמים המקומיים, וכפרים רבים שם כבר לא מעוניינים לגדל אבוקדו בשטחם. Porque nos hemos dado cuenta que el aguacate lo único que trae es violencia, sangre, a través de nosotros como pueblos originarios. אחרי שנתיים של קורונה, גם המסעדנים וגם מגדלי האבוקדו לא היו צריכים קשיים נוספים שיוערמו על הפרנסה. כעת מקווים בשני צידי הגבול שההחלטה על עצירת היבוא תהיה זמנית בלבד.